שלום לכולם. גם אני רוצה להצטרף לברכות לפרופסור טרכטנברג, לחגית מסר ירון. הייתה אווירה מאוד נעימה, מיוחדת במינה בוועדה. אני רוצה לשאול את עצמי, בדרך כלל צריך לשאול את עצמנו בוועדות מסוג זה כמה שאלות. האם הוועדה שיפרה את המצב, אם המלצותיה התקבלו כמובן? שנית, האם אני כחבר ועדה יכול לחיות איתם? שלישית, האם אני, מלשון השור הפופולרי, happy? ורביעית, מה עוד? אז דבר ראשון, לדעתי, הוועדה מאוד מאוד שיפרה את המצב. אמר את זה ידידיה, חגית הסבירה את זה, אני לא רוצה לומר. אני רואה חשיבות בכל אחד מהדברים שאמר ידידיה, כולל בעניין שכל ההסדר הזה צריך לעבור הסדר של חוק בכנסת. העובדה שהוותת הוסדרה על ידי הממשלה בלבד, הייתה לנו למכשול גדול מאוד, מכיוון שאם הממשלה החליטה, היא יכולה גם לסטות מזה לכל כיוון אפשרי. האם אני יכול לחיות עם ההמלצות האלה? כן, חבר ועדה לא יכול לדרוש שהוועדה תקבל את דעותיו. המבחן שלו, האם הוא יכול לחיות עם זה? אני יכול לחיות עם זה. האם אני happy? לא. אני לא happy מכיוון שיש בעיות שלא הוסדרו. אני רוצה לתת דוגמה אחת שלא הוסדרה, וזה יביא אותי לעניין של מה עוד. המל"ג החדשה תשקף את כל המוסדות, את כל סוגי המוסדות של השכלה גבוהה. וזה דבר חשוב. אבל הוועד המנהל, לא. אני קיבלתי הצעת פשרה בעניין זה, שוועדות המשנה של הוועם, של הוועד המנהל, כן יהיו משקפות. גדי ישנו כאן? זו הייתה הצעה של גדי, ואני קיבלתי אותה כהצעת פשרה. אבל לומר שזה פותר את הבעיות של ההשכלה הגבוהה, לא, בשום פעם ואופן לא. כאן נוצרה מסורת מאוד מאוד פרובלמטית. יש הישגים גדולים מאוד למוסדות להשכלה גבוהה, בעיקר בתחום מדעי הטבע, מתמטיקה ודברים כאלה. לדעתי ההישגים לא מספיקים בהתחשב בפוטנציאל הישראלי, אבל זאת שאלה אחרת. ההסדר המוסדי היה מאוד לא משביע רצון, והמל"ג, בעיקר בשנים האחרונות, פעלה בצורה, נשתמש בלשון המעטה, מפחת הנימוס, לא אידיאלית. וגם חלק מההחלטות שלה גם היו, לדעתי, בלתי חוקיות. אז אני, מזה אני לא שבע רצון. אני רוצה לומר שבעניינים עקרוניים ביותר אין לנו קריטריונים. ההצעה של חגית, שהתקבלה על ידי כולם, של קביעת סיווג המוסדות, על פי בסיס של עקרונות, קריטריונים מהותיים, שקופים וידועים לכל, היא הצעה טובה, אבל היא רק מכסה חלק קטן מהעניינים האלה. למשל, דבר אחד, קטן מאוד, מי מחליט מה זה מוסד מתוקצב ומה זה מוסד לא מתוקצב? אנחנו יודעים מי מחליט. ראש ות"ת בדרך כלל עם אגף תקציבים. אבל מה עם הקריטריונים להחלטה? למה בלב תל אביב יש מוסד מתוקצב שמלמד מקצועות מבוקשים, אבל המכללה הערבית הקטנה והצנועה בנצרת היא מוסד לא מתוקצב, היחידה בגליל. למה? לא רק שאין תשובה על זה, גם לא שואלים למה זה. מפני שההשכלה הגבוהה מתאפיינת על ידי כמה דברים מיוחדים במינו, שונים לגמרי מכל זירה אחרת. אין מחקר, ואחת ההצעות שלנו החיוביות שתהיה מחלקת מחקר למל"ג, אין דיון מושכל, במשך שנים רבות מאוד האוניברסיטאות סגרו את השערים בגלל הנימוק של מצוינות ושל חוסר תקציב, והעשירים נסעו לאירופה והעניים נשארו כאן. כל זה לא שימש נושא לדיון עיתונאי. האסון הזה שירד על החברה הישראלית, שיש לו השפעה ארוכה לטווח ארוך, לא נדון כלל. אז אני שואל, יש כאן שאלות, איך מממנים את ההשכלה הגבוהה? שיטת המימון הישראלית היא ייחודית בעולם. אז קודם כל, זה כבר מצריך דיון, אולי היא הכי טובה בעולם, אבל נטל הראיה הוא על מי שמצדיק אותה. איש לא בדק אותה, הוועדה שלנו אסור היה לבדוק אותה. זה לא היה נכלל בתנאי ההסמכה שלנו.
אבל אני שואל, מי מחליט כמה מוקדש ועל פי אילו קריטריונים נחלק המימון הציבורי? לדעתי יש כמה קריטריונים כאלה. הצטיינות, הזקקות של הסטודנט, כל מטרות לאומיות, חברתיות, אבל בלי קריטריונים, דבר כל כך גדול, רבותיי, תקציב ההשכלה הגבוהה הוא 9 מיליארד ש"ח. סכום לא קטן, סכום של 3-4 משרדים ממשלתיים. אסור להתערב, כפי שאמרה השופטת פרוקצ'יה, זה חלק מהעצמאות, גם של המל"ג וגם של המוסדות. אבל השאלה, איך מחלקים, מה שיטת ההקצבה? זאת שאלה מאוד מאוד מיוחדת. כעת, הנושא הזה חשוב בגלל עקרון הפלורליזם. כשם שהחופש האקדמי מבוסס על פלורליזם של דעות, ובלעדיו אין שום דבר, והאוניברסיטאות, חלקן לפחות חוטא בזה, כך העצמאות של המל"ג ושל הארגון שמפקח על ההשכלה הגבוהה, מותנה בפלורליזם של המוסדות. היום אין על זה ויכוח, דרך אגב. גם שרי החינוך של האיחוד האירופי, גם אונסקו, גם הספרות הכללית של מדיניות ההשכלה הגבוהה, מסכימה שהשיטה הפלורליסטית היא הטובה ביותר. היא הטובה ביותר גם מבחינת נגישות וגם מבחינת הצטיינות. היא מתאימה את עצמה לכל מדרגי החברה ולכל מגזרי החברה. אנחנו עשינו צעד אחד גדול ב-92-93, אגב, בעזרת המל"ג ובעזרת, אני צריך להזכיר אותו, פרופסור אמנון פזי, זיכרונו לברכה, אבל זה לא צעד מספיק. זה לא צעד מספיק. אני תמיד שואל את השאלה הפשוטה הזאת. למה, אני שמחתי לשמוע מפרופסור טרכטנברג על הסטודנטים החרדים, אבל למה סטודנט חרדי צריך לקבל סבסוד של המדינה, ואילו חייל משוחרר שהיה 5 שנים ביחידה לוחמת, לא מקבל? למה בן של עורך דין מבוסס, שלומד בסאמר סקול באנגליה, ויש לו יכולת לעבור כל רמה של פסיכומטרי, והוא רוצה להמשיך את הפירמה של אביו, צריך לקבל סבסוד גדול מאוד של המוסד, ועולה חדש מאתיופיה שאין לו כלום, לא יקבל מיל. מי קבע את זה? ממשלת ישראל, הכנסת, המל"ג? לא, אף אחד לא קבע את זה. לכן, אני לא יכול להיות הפי במצבה של ההשכלה הגבוהה, גם מבחינה חברתית. ויש לי בסוף שאלה אחת גדולה מאוד. כמה סטודנטים אנחנו רוצים שיהיו בישראל? אז אני מסכים, פרופסור טרכטנברג, 50% זה הישג גדול מאוד. אגב, זה היה הרבה יותר קטן. יש אמנם, אני קורא בעיתונות, געגועים לימים עברו, לימי הר הצופים, כשרק 0.01% מהאוכלוסייה למד שם, אני לא מתגעגע לזה. ואני גם מתנגד להתנסות הזאת, כן, של אנשים שאומרים שהם אליטה. אתם אליטה יפה מאוד, שרתו את החברה. אבל יש גם השקפה אחרת, ש-50% זה לא מספיק, למרות הירידה. יש הפורום שבראשו עמד נשיא הטכניון לשעבר, שמציב את ה-75%. אפשר גם על זה להתווכח, אבל צריך לקיים על זה דיון. ההשקפה אומרת ש-50% זה הרבה מאוד בסטנדרטים בינלאומיים, אבל זה לא מספיק לחברה הישראלית, בגלל המסורת היהודית שאליה גם מצטרפים ערביי ישראל, של התיאבון להשכלה גבוהה. והשכלה גבוהה יכולה להיות מגוונת. לכן אני אומר, אני מברך על המוגמר, ואני מברך על שני האישים שעמדו בראש הוועדה הזאת, גם חגית וגם מנו, אבל למרות זאת, אני לא לגמרי happy. תודה רבה לכם.